כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. חז"ל חלקו שבחים לרחל אמנו. מהנביאות הראשונות הייתה. עיקר סימניה של רחל שהייתה נאה, ובשכר מידת הצניעות שבה, זכתה ויצא ממנה לדורות שאול המלך. רחל אמנו אשתו של יעקב, אמם של יוסף ובנימין. מקום קבורתה של רחל נפרד ממקום קבורתם של האבות. בבראשית כ"ט כתוב, וישק יעקב לרחל, וישא את כולו, ויבק. מדוע בכה יעקב? על כך עונה המדרש ואומר, כי יעקב ראה בחזונו שאין רחל נכנסת עמו לקבורה. רחל אמנו קבורה לצידי הדרך, מקום בודד, מקום לא עם כולם, שאם יבוא חייל בודד, אם תבוא לשמה יהודיה בודדת, שאין לה מקום אישור, היא תראה את רחל באמצע הדרך, היא תתרפק על רחל, והיא תעורר רחמי שמיים. ואם אתה מצליח או את מצליחה ללכת לקבע של רחל או לקבע של הצדיקה, את משיגה את מעיפה את הטבע, את מתעלה מהטבע. אז כל נשמה שמגיעה לשם יוכל לפעול ישועות. רחל אמרה, אני אהיה קבורה בכזה מקום, שכשעם ישראל ילכו לגלות, יעברו דרכי, וירבו בתחינה, וירבו בתפילה. אין כמו דמעות של אמא, אין בעולם. יעקב אבינו צפה ברוח הקודש שהגלויות העתידות לעבור שם. לכן קבר את רחל בבית לחם, כדי שתהא תמיד מבקשת רחמים על בניה. כאשר יצא ירמיהו הנביא מירושלים בדרך גלותו מצרימה לאחר חורבן הבית הראשון, אמר, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. מיד קפצה רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, מפני מה קינאת לעבודת אלילים שאין בה ממש, והגלת את בניי ונהרגו בחרב, ועשו אויבים בהם כרצונם. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשביל רחל אני מחזיר ישראל למקומם. וכך מבכה רחל עד היום את בניה ישראל. רחל מבכה על בניה, מנעי קולך מבכי, כי יש שכר לפעולתך. בנות צדיקות שלי, רחל אמנו זה לא רק רחל האורגינלית, אלא רחל זה סמל של השכינה, זה סמל של בורא עולם שהוא בגלות. המבנה של הקבר המוכר כיום נבנה ב-1841 על ידי השר מונטיפיורי, שקיבל היתר מהסולטן הטורקי. מונטיפיורי החזיק את המקום במשך שנים רבות. כשנפטר בגיל 101, ציווה לבנות על קברו כיפה זעירה הדומה לזו של קבר רחל, ולקבורה הוכנס אפר שהובא במיוחד מקבר רחל. בספר הזוהר כתוב, כי כאשר ישובו ישראל מן הגלות, הם עתידים לעמוד ליד קבר רחל ולבכות שם, כשם שבכתה היא על גלותם של ישראל.